ראש המועצה, כל חברי המועצה, סגנים, המזכיר, הגזבר, המהנדס, מנהל אגף, מנהל. אוקיי. על סדר היום, הקטע הראשון רבותיי זה אישור מינויים של העובדים החדשים. כפי שאתם יודעים, בתקופה האחרונה עברנו מינויים לארבעה תפקידים סטטטוריים במועצה המקומית דאל כרמל. עברנו מינוי לגזבר המועצה, מינוי למנהל מחלקת חינוך, מינוי למבקרת המועצה, מבקר המועצה, ומינוי לרופא הווטרינר. עכשיו אנחנו מבקשים שכל מינוי בזכות עצמו יאושר במליאה כדת וכדין בצורה מסודרת. אני אקריא את השם ואנחנו נבקש הצבעה בנושא הזה. ועדת המינויים אשר בחנה את המועמדים לתפקיד גזבר המועצה המקומית דאלית כרמל בחרה במר עדואן עדואן מדאלית כרמל להיות הגזבר הגזבר של המועצה המקומית. היא בחרה בו לתפקיד הזה, ואנחנו מבקשים את אישור המועצה לתפקיד הזה למר עדואן עדואן, אם אפשר. אני מבקש גם להסמיך אותו לזכות חתימה על הניירת בתוך המועצה המקומית, ניירת חשבונאית אני מדבר. וגם בבנקים. ובנקים, וגם בבנקים. כל הבנקים. כל התחייבויות. מברוכ. רבותיי. רבותיי, ועדת המינויים שבחנה את המועמדים לתפקיד מנהל מחלקת החינוך החליטה לבחור את הדוקטור רביע אבסס לתפקיד מנהלת מחלקת החינוך של מועצה מקומית דאלית כרמל. אני מבקש את האישור והצבעה על התפקיד. פה אחד. מזל טוב, מברוק. רבותיי, ועדת המינויים אשר בחנה את המועמדים השונים לתפקיד מבקר המועצה המקומית ומקבל את איך זה בדיוק? תלונות הציבור. ומקבל תלונות הציבור, זאת אומרת התפקיד הוא גם מבקר המועצה המקומית, אבל גם ממונה על תלונות הציבור ב-50% משרה. זה התפקיד המדויק. החליטה לבחור בעורך דין גברת סועד חסון לתפקיד הזה. אנחנו מבקשים את אישור המועצה. טוב. באחד. אוקיי, באחד. רבותיי, ועדת המינויים אשר בחנה את המועמדים השונים לתפקיד הרופא הווטרינר של מועצה מקומית דאלית כרמל החליטה לבחור את הדוקטור יוסף מלשה לתפקיד הזה. אנחנו מבקשים את אישור המועצה. אוקיי. תודה רבה.